שבת שלום. כוחות צה"ל ממשיכים בפעילות הקרקעית במרחב ח'אן יונס, ובמקביל נערכים להמשך הלחימה והרחבת הפעולה למרחבים נוספים ברצועה, בדגש על אזור הדרום. לאחר שאנחנו לקראת שלבי סיום בשלב האחיזה המבצעית בצפון, אנחנו עדיין בתוך לחימה באזור דארט שטופח, במקביל ללחימה נוספת בעצימות נמוכה יותר באזורים נוספים בצפון, וכמעט באחיזה מבצעית מלאה בצפון. בימים האחרונים לוחמי צה"ל לחמו במרחב איסה, בדרום העיר עזה, מתחת למוצב המרכזי של חמאס באזור. הלוחמים חשפו תוואי קרקע תת-קרקעי משמעותי. פרסמנו הערב תיעוד של כלב של יחידת עוקץ מתוך התוואי. צריך להגיד גם שיחידת עוקץ והכלבים שלה עושים עבודה מדהימה שמסייעת לביטחון כוחותינו בלחימה. מדובר במנהרה שאורכה מאות מטרים והיא כוללת חדרי פיקוד ותקשורת. ככה מנהלים המחבלים לחימה וככה הם גם ניהלו את הלחימה ב7 באוקטובר. התוואי הזה הושמד במלואו. כפי שאתמול השמדנו את המנהרות מתחת רובע הבכירים שגם מהם נוהלה הלחימה ב7 באוקטובר באמצעות 13 טון חומר נפץ שהשמידו 30 פירים בו זמנית בצורה מבטחת. אני נותן את המספרים האלה ואת סדר הגודל הזה כי נדרש להבין מדוע לוקח לנו זמן. יש זמן שצריך לעבוד בו בשביל לעבוד מאובטח, לשמור על ביטחון כוחותינו, לחשוף, לחקור, להוציא מחבלים מתחת לאדמה, להרוג אותם בתוך הפירים, למפות את הפירים, להכניס חומר נפץ, ובסופו של דבר לקחת מחמאס הרצחני את היכולת לנהל נגדנו לחימה מתחת לתת קרקע. וזה מה שעושים הלוחמים שלנו בגבורה, במקצועיות מאוד גדולה, וכך היה אתמול וגם היום, וכך נעשה גם בימים הקרובים אל מול תוואים משמעותיים נוספים. הצגנו היום תיעוד ממצלמה שהותרה על גופת מחבל, ובה רואים כיצד מחבלי חמאס ממלכדים בתים ומטמינים מטענים בתוך שכונת מגורים. מחבלים בלבוש אזרחי מגיעים כאשר הם כביכול אינם חמושים. הם מטמינים מטענים במרחב אזרחי באופן מוסלק כדי לפגוע בכוחותינו. גם יכולים לפגוע ככה באזרחים שלהם. זהו אתגר שאיתו מתמודדים חיילי צה"ל. זוהי הוכחה נוספת לאופן שבו חמאס משתמש בכסות אזרחית והופך את הערים והשכונות לתשתיות טרור. זה מורכב מאוד, זה מאתגר אותנו, אנחנו חייבים להיות זהירים יותר, לנוע יותר לאט, לראות לנקודות חשודות, וגם אנחנו לוקחים את המצלמות של המחבלים בזמן אמת, מתחקרים, לומדים, מפיקים לקחים, מראים ללוחמים, על מנת שנוכל להרוג יותר מחבלים ולשמור יותר טוב על ביטחון כוחותינו. בצפון תקפנו היום שורת מטרות חיזבאללה בשטח לבנון ואתרים צבאיים שבהם פעלו מחבלים של הארגון. לאורך היום תקפנו מקורות שמהם זיהינו שיגורים לכיוון שטח הארץ. אנחנו ממשיכים לפעול בעוצמה בצפון. לצערנו, כתוצאה מאחד השיגורים נפל היום לוחם צה"ל בצפון. דרום לבנון ימשיך להיות אזור לחימה שצה"ל תוקף בו בעוצמה גבוהה כל עוד חיזבאללה פרוס בו ותוקף מתוכו. היום פרסמנו גם יירוט מוצלח של כלי טייס בלתי מאויש. בשבוע שעבר הכלי הזה היה בדרכו לשטח ישראל. הוא היה מעל הים באזור לבנון בדרכו לשטח ישראל ויורט על ידי מטוס קרב בשיתוף כוחות חיל הים, וכל זה חלק מפעולה שאנחנו מיירטים בה כלי טייס בלתי מאוישים. לא כל דבר אנחנו חושפים באותו רגע, גם מטעמים של ביטחון מידע ואיסוף חומרים. הייעוד לאן הכלי הזה היה צריך ללכת, אנחנו לא יודעים בדיוק להגיד אותו, אבל מה שחשוב זה שהשמדנו והפלנו אותו ונמשיך לעשות את זה מול כל איום על מדינת ישראל. חשוב הערב להגיד שבהחלטת האו"ם שעברה לפני מספר שעות והתקבלה במועצת הביטחון, עלתה הדרישה לשחרור מיידי של החטופים ללא תנאים ולאפשר גישה הומניטרית על מנת לטפל בצרכים הרפואיים של החטופים שמוחזקים בידי חמאס. אנחנו קוראים לקהילה הבינלאומית, לארגונים הבינלאומיים, לממש את ההחלטה. גם בערב שישי זה, אנחנו לא שוכחים לרגע את החטופות ואת החטופים המוחזקים בעזה. השבתם הביתה היא משימה שעומדת לנגד עינינו כל הזמן. אנחנו נמשיך לפעול בכל המאמצים
בכל המאמצים כדי להשיב אותם הביתה. זוהי חובתנו, עם ישראל מחכה להם.